אתם איתנו, ערוץ 20, שידור חי, חג עצמאות שמח לכם. עכשיו על הקו אני נמצאת איתנו זמרת ברזילאית, שהיא, קוראים לה אליזבת, ויש לה משהו מאוד משמח, אתם משמח לדבר איתה. שלום אליזבת, מה שלומך? יפה מאוד יקר, אבל קוראים לי אליזט, זה כמו אליזבת, בלי בית. אליזט, אליזט. אבל היא כתוב פה אליזבת, אלא, ואמרתי אליזט, מה שלומך? אני בסדר, ומה שלומך? כשאני איתך, אני הרבה יותר מאושר. עד שדיברנו, הייתי ככה מדוכדך. עכשיו, שחייכת וסיפרת כל מה שסיפרת, כבר המצב רוח שלי עלה. אוקיי, אז אני שמחה גם כן. מה, ספרי קצת, מה את עושה בברזיל? אני זמרת, מלחינה, כותבת שירים בכל מיני שפות. אני דוברת 7 שפות, אני גרה בישראל. מ-91, זה כבר עושה 28-29 שנה, פחות או יותר. אני הפסקתי קצת לספור, אתה יודע, נכון, אחרי גיל. לא כדאי, לא כדאי. אבל אני מתה על המקום הזה. את ישראל אני לא מוכרת, לא נותנת וגם לא מחליפה. לאף מקום בעולם, לא ברזיל, לא ארצות הברית, לא, לא אף מקום, ישראל. תמיד ישראל בשבילי, בלב שלי. ואת, יש לך משפחה פה בישראל? יש לך חברים? מה, איפה הקשר? כל המשפחה שלי, זאת אומרת, יש לי בעל, יש לי בת שגרה איתי פה בארץ, יש לי בת שגרה בצרפת, אבל אני מאוד מאוד פטריוטית ומאוד ציונית, מאוד מאוד ישראלית, מאוד אוהבת את המקום הזה, באמת. כל הכבוד. ואיך עכשיו בתקופת הקורונה, איך הקשר עם כל ההורים, החברים, איך עושים את זה? תראה, ההורים שלי בברזיל הם כבר נפטרו אינם, והקשר שלי, אני מאוד פעילה במדיה החברתית, ואני מנסה באמת לתת לאנשים, למען הנתינה, שאני לא חושבת על שום דבר לקבל בחזרה, המון המון אני עושה, אני נותנת להם שיעורים בריקודים, אני נותנת להם לייבים של הופעות שאני עושה, אני באמת המון המון דברים כדי שיהיה לאנשים קצת יותר קל, כי זה לא קל להיות בסגר, זה דבר קשה, זה אנחנו כמו סיר לחץ, עם המשפחה לפעמים, נכון? אם אנחנו מדברים על את האמת, זה לא פשוט, אבל אנחנו צריכים להמשיך להיות אופטימיים. אני תמיד מאמינה שאם אנחנו מאמינים בכוח עליון, זה תמיד יהיה לנו יותר קל. כן. אוקיי? אמונה מחזקת. ברור, אני ככה חיה, אני ככה חיה, וגם בלתת, כי כשאתה נותן, אתה גם, תמיד אתה מקבל בחזרה מלמעלה, ואני לא נותנת בשביל לקבל כלום. אני נותנת תמיד, אבל תמיד, וגם בהופעות שלי, למען הנתינה בלבד. אמן, יפה מאוד. את אחד איזה ברכה על הסבים, נכון? אני צודק? נכון, אני עשיתי ברכה שאתם יכולים להוריד את זה בחינם מהיוטיוב, לשלוח את זה לוואטסאפ של הסבא, של הסבתא. עשיתי, עוד משהו שעשיתי, עודד, אתה יודע מה עשיתי? לא. עשיתי שיר שנקרא "זה הזמן". השיר הזה הוא מתנה לעם ישראל. השיר הזה אני שרה עם הבת שלי, אלין רטר, אוקיי? היא נינג'ה. הנה, רואים אותה, אנחנו רואים אותה עכשיו, את הבת שלך בטלוויזיה. באמת? כן. אז השיר הזה, "זה הזמן", כתבתי כדי לתת מתנה לעם ישראל. מה זה המתנה שאני יכולה לתת? נחמה, שמחה, ואמונה שיהיה טוב, מתי שהוא זה ייגמר הדבר הזה. זה לא יישאר. בעזרת השם. כן, זה צריך להאמין שזה ייגמר מהר. בעזרת... את שרה עם הבת שלך? אני שרה עם הבת שלי, כן, אלין רטר, ואנחנו עשינו את השיר הזה. בדיוק תכף, כאילו, לפני הסגר, ממש לקחתי את הבת לאולפן, ועשינו את השיר, אני עובדת באמת עם נגנים מאוד טובים, ברוך השם, וזהו, עשינו את השיר כדי לשמח את... גם הכלבלבון שר, אני רואה, הלבן. נכון, אתה רוצה לראות אותו? אני רואה אותו, ראינו אותו עכשיו. ראיתי את הכלב לבון שלך עכשיו. נכון, נכון, הוא מהמם, קוראים לו מישקה. מישקה. ויש לו גם השטג באינסטגרם. גם למישקה יש השטג, יואו, וואו, וואו, וואו. מישקה דה דוג. אתה יודע שהוא יותר, באמת, הוא הכוכב האמיתי, אני חושבת, כשאני הולכת איתו ברחובות, כאילו בימי לפני הקורונה, תמיד אנשים עוצרים אותי בשביל לשאול מאיפה יש לו נעליים, כי... יש לו מלא נעליים, אתה יודע. למישקה יש נעליים? לכלב יש נעליים? כן,
סוגים של נעליים, אתה לא מאמין. את צריכה אבל ארבע, כל פעם ארבע להחליף. כל הזמן ארבע, ויש לו הרבה. יש לו מלתחה, פו-טפו, מלא. מי קונה לו את כל המלתחה? מי קונה לו את כל הנעליים האלה? מה זה? אני קונה, ואני עושה לו סטיילינג, כי אני אוהבת גם סטיילינג, אתה יודע, אני אוהבת דברים טובים שלכם. מסכה גם יש לו? מסכה גם קנית לו? מה? אם אתה נכנס לפייסבוק שלי, תראה שאני והוא עם מסכה גם כן. מה, יש מסכות לכלבים? לא, אני עשיתי. כל הכבוד. אני באמת, והוא, אתה יודע מה? הכי מהמם זה שהוא זורם עם זה, הוא אוהב את זה. ואני לא ראיתי, אבל באמת, אמיתי, לא ראיתי דבר כזה, כלב שכל כך אוהב להצטלם, הוא כמו אמא שלו. ככה. כן. מה את אומרת? הוא אוהב זוגות נעליים, הוא אוהב להצטלם, ממש חלק מהמשפחה. נכון, הוא חלק מהמשפחה, כן. כל הכבוד. אני מאוד מאוד שמח שהיית איתנו, אליזט, ואת שימחת אותנו מאוד, ואנחנו מאמין שעוד ניפגש ונשמע את שירייך לא מעט. אני גם מקווה, ואני אשמח גם להשתתף בפסטיבל הזה של אסף תלמודי. אני עושה הכל בשביל עם ישראל, כי אני חושבת שפה באמת אנחנו צריכים את השמחה שהבאת מברזיל, וזה בהינה. אני מאוד מאוד אשמח. אז חג עצמאות שמח, חג עצמאות שמח, השמחה שלך מוצדקת. מה? חג עצמאות שמח לכל עם ישראל. אמן, אמן, אמן. איך אומרים את זה בפורטוגזית? מה? פליז דיה דה אינדפנדנציה דה ישראל, טודו דה בום פרה ווסייז, אמו ווסייז דה קוראסאו. זה נשמע טוב בפורטוגזית, זה נשמע טוב. אז חג שמח, תודה רבה שהייתי איתנו, תודה רבה לך מאוד. תודה רבה, נמסטה. נמסטה. ועכשיו אנחנו, רבותיי, ישר קופצים ליצחק.